היי בנות, בתאל חזרה למילוי והיא חזרה פעם שלישית. בתאל, מותר לצלם אותך? כן. אוקיי. בתאל, תספרי לי, את לקוחה שלי, והיית מגיעה אליי לעשות מילוי רגיל באקריל. עשינו בנייה או שעשינו רק מילויים באקריל? עשינו... אני לא זוכרת כבר. עשית אצלי בניית ציפורניים או באת ישירות תמיד לעשות מילויים? האמת, את יודעת מה? לא משנה. הייתי עושה לבתאל מילוי. ספרי הכי אמיתי, מה היה קורה? היה אפליה ציפורן, כאילו תמיד לא חזרת איך מושלם. לא חזרת עם ציפורניים מלאות, לא. תמיד ציפורניים היו עפות. כן, גם הכל. וזה היה קורה כל הזמן, עד שבסוף החלטנו שאנחנו כן. מסירות את הבנייה ועושות על בין. שלך. כן. ענתי, תורידי את המצלמה. זאת הפעם כמה שאת חוזרת אליי שלישית או רביעית, אני לא זוכרת. בוא נגיד שלישית, כן. שלישית נגיד. שלישית שאת חוזרת אליי, שכל החומרים עלייך, הוויטה, כן. טאק, הסטפ וואן, הדיפ ג'ל ושום דבר לא זז. זה גם לא כואב, אין לי את התרוממות. התרוממות, ואין לי את השבירות. בנות אתן רואות, ואז מה קורה? מה קורה? אתן מאשימות את עצמכן. עד שאת בתחילת הדרך, שימי את היד, עד שאת בתחילת הדרך, ואת חושבת שאת לא בסדר, זה לא נכון. זה לא תמיד העבודה שלך, לפעמים זה הלקוחה. אני מראה לכן את זה כדי שיהיה לכם את הביטחון, ותבינו שלא תמיד אתן אשמות במרכאות. לפעמים חומר לא יושב יפה, לא מחפשת שומן, דקות, לא מחפשת. זה לא הולך איתה. אז פירקתי לה את הכל, ועוד פעם, פעם שלישית שאת חוזרת, והכל בסדר והכל שלם. יופי, אחלה. אז אנחנו יכולות להתחיל בסרטון. תודה, תודה בתל השיתוף הפעולה. צלמי רגע רק שאני משייפת לה. אני בכוונה משייפת באיטיות, שתראו שזה הדיפ ג'ל. שייפתי את החלק העליון, ועכשיו אני חופרת להוציא את כל מה שיש למטה. אתן רואות? כל מה שיש למטה. אני לא מסתפקת בלספר לכן איך היא חוזרת ואני מראה, כי מה שחכם זה מה הולך למטה. אם יש לה התרוממות, אני רוצה שתראו את האמת בפנים כמו שצריך. שייפתי, אתן רואות שאני משייפת בשניות. בואו נסתכל על הציפורן, אין שום התרוממות, הכל בסדר. בתל לקצר? כן. אוקיי. טיפה, כי בדיפ ג'ל אני מקצרת יותר. ככה צריך לעשות, בשום אופן לא להתייאש, לא לפרוש מהתחום, לא תמיד את אשמה. תודה נטוש. לומר שחפור נטוש, אמרתי תודה, זה אומר שאת יכולה להפסיק לצלם. זה לא יהיה תיעוד לחפירות? אוי כבר, תפסיקי כבר, 20,000 פעם אומרים לך שאני לא חופרת ואת ממשיכה. הן פשוט לא רוצות לפגוע בה. לא, איזה שטויות את מדברת. איזה שטויות. אז אף אחד לא היה צופה, אף אחד לא היה שואל, אף אחד לא היה מגיב. בתאל ואני דיברנו, לא הצלחנו, מרוב שאת חופרת. בסדר, בתאל אל תקשיבי לה. בתאל גם בונה ציפורניים. אז היא מאוד שמחה שאני מדברת. טוב, נו, אני אבטר לך פעם. טוב, ענת, תודה רבה. הסוללה עומדת להסתיים. תודה רבה. בבקשה, חלי. שביטה. ברגע שזה מתחיל להתמעט החומר במכחול, אז אתן רואות שאני עושה כמה טיפות. זה יכול להטעות, זה יכול לבלבל, אבל מתחילים תמיד עם טיפה אחת. אתן רואות, עם אותו מכחול, עם חומר, עשיתי על 10 אצבעות. עכשיו אני הולכת לטאק. וזה הולך למכונת UV. ולד. ולד, והוא הולך לנעול את הכל. תודה ענת שתיקנת אותי. בנות, אני פשוט רגילה. ענת, אני מדברת. אני תמיד טועה, אני אומרת לכם UV כי אני רגילה שנים להגיד UV, אבל המכונה שלי זה גם לד, במכונה מאמי. את זה נשים פה ולא על המכונה, ואני מורחת טאק. בעצם מה שאתן רואות זה המשך של מה שסיפרתי גם בסרטון קודם,
ואני הולכת לראות לכם את העבודה במלואה, אבל הפעם עם החומרים האלו ואקריל. אני לא עושה פה ג'ל, אני הולכת לעשות לה אקריל. אז אני מתחילה בטבילה, ואחר כך אני עוברת לכדור במכחול. אחרי הטבילה, כדור אקריל קטן על הציפורן. על מנת שהסרטון לא יהיה ארוך, אני אדלק על החלק של השיופים. גם את לפי מה שאתן רואות, אין לי כל כך מה לשייף, אני מניחה את החומר נכון. ואנחנו נקפוץ ישירות לדיפ ג'ל. שאלתם אותי איך אני עושה דיפ ג'ל על אקריל, אז הנה. אני עושה דיפ ג'ל על אקריל. טוב, אז אחרי ששייפתי, מרחתי בייס. עכשיו אני מתחילה את הטכניקה של הדיפ ג'ל. תראו איזה צבע מהמם, ניוד מהמם. זה מהסדרה של הקלות, אני מורחת שכבה ראשונה. אז מרחתי שכבה אחת של צבע ג'ל, ואני מורחת את השכבה של הסטפ 1, סוגרת את הג'ל, מעט שיוף, ולאחר מכן שוב צבע ג'ל, שכבה קטנה. אני יכולה גם לעשות קישוטים וטופ. אני מחברת עם עוד קישוט ושמה טופקוט. אני מתנצלת בנות עם ההקלטה מפסיקה, כי אני ממש עם סוללה גמורה, אז אני אחזור על זה שוב למקרה שזה לא נתפס. שמתי ללקוחה צבע ג'ל אחרי הסטפ 1 ששייפתי, וזה פעם שנייה, ועליו אני שמה קישוט שמתאים לה, למה שהיא לובשת, ליום הולדת.